עכשיו 11:05. לפניכם, בין שישי לשבת, שיחה בשניים בין יצחק לבני לפרופסור שלמה אבינרי. אפשר להאזין לתוכנית גם באינטרנט www.iba.org.il. פרופסור שלמה אבינרי, ערב טוב. ערב טוב ומבורך. אנחנו באמת מדינה אינטנסיבית עוד יותר מאירופה שנמצאת במשבר, ואמריקה שגם היא במשבר והולכת לבחירות. זאת הרגשה אותנטית? תראה, זה אותנטי משום שאצלנו האינטנסיביות היא לא רק פנימית, אלא גם כלפי העולם החיצוני. אירופה נמצאת בבעיה כלכלית, יש לה בעיה לא פשוטה מאוד של הבניית האיחוד האירופי, אבל אין לה איומים חיצוניים. ארצות הברית אולי יש לה מלחמה באפגניסטן, אבל אין לה איומים חיצוניים. אנחנו בכל זאת נמצאים גם במערכת של איומים, גם באיזה שלבים של משא ומתן שלא כל כך הולך עם הפלסטינאים, וגם באמצע האביב הערבי, או מה שקרוי האביב הערבי. וזה גם המנטליות המפורסמת שלנו. לא, זו לא המנטליות, אבל אנחנו חברה אינטנסיבית, וזה אולי אחד ההישגים הגדולים של הדמוקרטיה שלנו. יש לנו דמוקרטיה בין השאר, משום שכל בני ישראל בני מלכים. אנחנו חברה רפובליקנית, אנחנו חברה נורא אינדיבידואליסטית. איש לא יאמר למישהו אחר מה לעשות, ולכן גם הסיכויים לדיקטטורה בארץ לא כל כך גדולים. אבל המחיר של זה, זה האינטנסיביות הזאת, ש-24 שעות כולם עושים בפוליטיקה. אז מה יהיה על הבדיחה הישנה הזאת, או הפתגם שלא כדאי להציע לך שתחיה חיים מעניינים? זה מתקיים בנו כפל כפליים. כן. תשמע, מה שאני רוצה לעשות איתך, פרופסור אבינרי, אם תסכים כמובן, זה לנסות לראות כמה מהדברים האינטנסיביים האלה בפרספקטיבה, מה שנורא קשה, כי זה אינטנסיביות היא ההפך עם פרספקטיבה במידה רבה מאוד. ואני פונה דווקא אליך, הרי זה ברור למה. אתה בכל זאת שמע פרס ישראל למדע המדינה וראש המחלקה למדע המדינה ודיקן הפקולטה למדעי החברה, כל הדברים האלה לשעבר. הכל לשעבר, ראש המרכז לימודי אירופה, לשעבר. לשעבר. אני מקווה שאירופה עצמה לא תהיה לשעבר. לא, אירופה לא. וכמובן כל המחקרים והספרים שלך ומרקס, גם מרקס וגם ציונות, שזה מבחינת שילוב, אני מניח שמושך במיוחד מהבחינה הזאת. אז יש איזה סיכוי, אני יודע, בדרך כלל פונים מה לסופרים, פונים לפילוסופים, ואיש מדע המדינה הוא גם, אני לא יודע אם הוא סופר, אבל הוא פילוסוף לפי דרכו, לא? גם פילוסוף. אני עוסק בעיקר בפילוסופיה מדינית, זה נכון. מה ההבדל בין פילוסוף מדיני לבין פילוסופוס של, אני יודע מה, של הגורל האישי? טוב, לנושא הזה ממש לא הייתי מוכן, אז אני מנסה, לשלוף את זה מהשרבול. תראה, הפילוסופיה עוסקת בכל דבר. החל בבעיית התודעה האישית, בבעיית קיומו אי קיומו של האל, בבעיית המטאפיזיקה, באתיקה, באסתטיקה. הפילוסופיה המדינית עוסקת בפרק אחד של המערכת הפילוסופית הרחבה, וזאת השאלה של הלגיטימציה של השלטון המדיני, ומהם הדרכים הטובות יותר או הלגיטימית יותר למסד את השלטון המדיני. כך שלמסד, זה פרק אחד בפילוסופיה הכללית. אז אפשר, אתה באמת חושב, אפשר בכלל, כשהאקטואליה כל כך לוחצת, והאינטרסים כל כך מובהקים, ומשחקי והמציאות היא כל כך דומיננטית, לנסות לראות דברים בדעה פרספקטיבה, שמה זה פרספקטיבה? זה אולי היסטורית, אולי תהליכית, אולי מוסרית. אפשר. תראה, מבלי ששאלת אותי, אתה מסתכל על החברה והמדינה, והמדיניות בישראל, ואתה מוצא שני דברים.
מצד אחד יש לך חברה שנמצאת בלחצים פנימיים וחיצוניים ממש ללא תקדים, מצד שני היא משמרת מערכת של דמוקרטיה עם המון בעיות, עם המון מתיחויות פנימיות, עם המון ניסיונות בשנים האחרונות מצד חוגים בימין הפוליטי לקצץ בכנפיה של הדמוקרטיה. אתה לא מאלה שמדברים באיזה ייאוש, אופנתי או לא אופנתי, על מה שמתרחש? בדאגה כן, בייאוש לא. כן. כי אני חושב שהמערכת המוסדית של ישראל היא מספיק חזקה, והיא עמדה בפני מבחנים. תראה, אנחנו חברה, ואני חוזר על עצמי, שעומדת ועמדה במבחנים פנימיים וחיצוניים ששום חברה אחרת לא עמדה בפניהם ב-50 השנים האחרונות. לא היה לנו עד היום, לא רק לא ניסיון להפיכה, ולא רק לא ניסיון לאיזה פוטש. היה רצח פוליטי, כידוע. רצח פוליטי, בוא אגיד לך מה כן, אבל היו התנכלויות לבית המשפט, ולא משבר קונסטיטוציוני, והיה לנו רצח פוליטי נורא, שאולי שינה חלקים מאחרות המדיניות כתוצאה ממנו, אבל הוא לא יצר משבר פוליטי. הוא לא יצר משבר קונסטיטוציוני. אחרי הרצח, המערכת הפוליטית הדמוקרטית עבדה כמו שהיא צריכה לעבוד. היה ממלא מקום לראש הממשלה, היו בחירות, היו חילופי שלטון אחר כך, שאולי בחלקם נגרמו על ידי הרצח, או נסתיו על ידי הרצח, אבל הדברים לא הגיעו למשבר פוליטי. ואני אומר שזה אומר לנו משהו על החוסן, לא של החברה הישראלית כשל עצמה, אלא על החוסן של המוסדות שלה. אני יכול להגיד שאני שמח לשמוע אותך אומר את הדברים כך. זה לא אופנתי, אני יודע. כן, זה לא אופנתי, וגם אני הרי בא לכל המפגשים החברתיים, שבהם ממש, האופנה היא ממש לילל. יללות מהסוג הזה של מה אנחנו עושים פה וככה. והאמת היא שאני מתקומם בסך הכל, אבל כבר ציינו שלך יש יותר סמכות לדבר על זה. תראה, קח את הדוגמה של המחאה החברתית של הקיץ הקודם, שתפסה את כולם בהפתעה. איש לא תכנן אותה בצורה כזאת, איש לא ציפה. אפשר לדבר על תוצאותיה שהן מורכבות, ובוודאי לא כמו שחלק מהמוחים וחלק מאיתנו רצו שיקרו. אבל הדבר היה ללא אלימות. מצב שבו... גם יהיה ללא אלימות בקיץ הבא? אתה חושב? אני חושב שכן. אני חושב שהחברה הישראלית, שיש בה היבטים אלימים, אתה פותח את העיתון, יש הרבה מאוד אלימות בחברה. בוודאי שיש אלימות בשטחים, יש אלימות... למרות שהמוחים מאורזבים במידה רבה? ברור שהמוחים מאורזבים, אבל אני דווקא לא חושב שהמוחים האלה, שהם בסופו של דבר ליברלים, אנשי שמאל, סוציאליסטים, סוציאל דמוקרטים, אנשים שמחויבים למערכת הדמוקרטית ולעקרונות של ממשל חוק. אני לא חושב שהדברים יגיעו לאלימות, אבל אי אפשר לדעת, אלימות מספיק שחמישה אנשים השתוללו. אבל נדמה לי ששוב, אם היית, אתה משווה את זה למשל, למה שקרה בלונדון, או מה שקרה במדריד, או מה שקרה בניו יורק ובוושינגטון, במחאות של הקיץ, ששם הדברים היו הרבה יותר אלימים. המשטרה הייתה אלימה בניו יורק, וגם המפגינים היו אלימים. איך אתה מסביר את העובדה, פרופסור שלמה אבינרי, שהמחאה הזאת של המעמד הבינוני, ההרגשה שאנחנו ה-99 ואחוז אחד הכסף הוא אצלו, פרצה דווקא בשנה האחרונה בעצם. אין לי תשובה. כמו שאין לי תשובה לשאלה למה המהפכה במצרים פרצה דווקא בתאריך הזה. אבל יש דברים שמצטברים. הרי המחאה פרצה, המחאה אצלנו הייתה לא רק נגד הטייקונים. טייקונים היה אחד הנושאים. המחאה הייתה בפעם הראשונה שמתברר שיש בארץ ציבור שהוא נושא את המדינה ואת החברה על כתפיו. אני חוזר על מה שהם אומרים, הם משלמים מיסים, הם משרתים בצבא, הם משרתים במילואים, הם יחסית משכילים, הם יחסית מסתכרים לא רע, ועדיין יש להם בעיה. ובשנים האחרונות אנחנו ראינו מחאות של כל מיני קבוצות, החל מחרדים ואנשי ימין קיצוניים ומתנחלים והומוסקסואלים ולספיות וערבים, כל מיני קבוצות שיש להם נימוקים טובים יותר או טובים פחות, אבל הם היו תמיד סקטוריאליים. ופעם ראשונה הייתה מחאה שלא הייתה סקטוריאלית, אלא חתכה
לרוחב את החברה הישראלית, וזה הדבר המיוחד למינה. זה קרה לא רק בישראל, זה קרה בספרד, אולי אפילו לפני ישראל, זה קרה ודאי במצרים, דבר אחר לגמרי, סיפור אחר שנדבר עליו, אבל במדינות הדמוקרטיות, שבהן זה קרה. בארצות הברית וכו' וכו'. בארצות הברית זה שולי וחלש. הברית זה אחרי ישראל, כן. זה אחרי ישראל, אבל לא בגלל ישראל, אבל זה שולי וחלש. ארצות הברית היא ארץ כל כך גדולה, שמה שקורה בניו יורק לא משפיע על 99% של האמריקאים שחיים מחוץ לניו יורק. למרות שזה נחשב לאותנטי לגמרי? זה לא ספק אותנטי. ואובמה מזכיר את זה ומסתמך על זה פוליטית גם. בוודאי, במערכת בחירות נוח שיש דבר כזה, לאדם שבא מן השמאל כמו אובמה. אבל בארץ מספר אנשים שהיו מעורבים במחאה בארץ, בהשוואה למספר אנשים שהיו מעורבים בספרד או בארצות הברית, הוא מעל ומעבר. וגם התמיכה הציבורית שניתנה מכל מיני גופים שאתה יכולת לחשוב מה פתאום הם תומכים, כי זה היה פוליטיקלי קורקט. וכדאי לזכור דבר אחד, לא נעים לי לומר דבר לזכותו של ראש הממשלה בנימין נתניהו, אבל עובדה שגם הוא הגיב. העובדה שנתניהו, שהוא אביר השוק החופשי, הנאו-קונסרבטיבי, הנאו-ליברלי הקיצוני האמריקאי, הוא רייגניסט ותאצ'ריסט ישראלי, שהוא פתאום מתחיל לדבר במושגים של צדק חברתי, וכיוצא בזה דבר שאף פעם הוא לא אמר. אבל, כמו שאתה יודע, המפגינים לא רק שהם לא מרוצים ממה שהוא הושג עד עכשיו, נניח לגבי המלצות טרכטנברג, שהם כשלעצמם לא נראו מספיקים למפגינים, אבל נניח שהיו רבים שהיו מוכנים לקבל את טרכטנברג, המפגינים האלה ירצו למחות בכל התוקף, גם בהמשך. תראה, מה שהמפגינים הפגינו נגדו, ואנחנו רואים מפגינים באופן היולי, כן, כן, תשמע, זה היה היולי, מידה לא מבוטלת. היה גרעין, והייתה פריפריה, והדברים האלה משתנים. הדברים שהמפגינים יצאו נגדם הם דברים שהתפתחו במדינת ישראל במשך עשרות בשנים. הפטורים לחרדים. הצמיחה הדרגתית של קבוצת מתנחלים שלא רק מתנחלת בשטחים כבושים אלא גם חיה על חשבונה במידה גדולה של החברה הישראלית שחיה בתוך גבולות הקו הירוק בגלל הנחות המיסים וכיוצא בזה, ההפרטה ועלייתם של טייקונים, אלה דברים שהתרחשו במשך שנים ובמידה מסוימת החברה הישראלית כל כך הגיבה עליה, ופתאום הגיבו לחשוב שאת זה אפשר לשנות כתוצאה מהפגנה כזאת או אחרת בין לילה, זה לא יקרה. אבל מה שכן קורה, ונדמה לי, משום שאנחנו הולכים בשנה, שנתיים הבאות לקראת מערכת בחירות, סדר היום הפוליטי הישראלי, האג'נדה, קצת השתנתה. האג'נדה הישראלית הקלאסית הייתה ביטחון, שלום, וכיוצא בזה. אי אפשר להוציא את הדברים האלה מסדר היום. אבל בבחירות הבאות, כולל מפלגה כמפלגת הליכוד, שהייתה מזוהה עם כלכלת שוק חופשית די פראית, כי צריך להתמודד עם הדברים האלה. אתה רואה, פרופסור אבינרי, באמת דרכים מושכלות יותר מאלה שהיו בעבר, לשילוב בין כלכלת השוק שלא בטלה, שעדיין מוכרת כדרך העיקרית כנראה שקיום כלכלה יעילה, כולל הגלובליזציה, כולל ההפרטות, לפחות חלק מההפרטות, עם הסולידריות שגם דיברת עליה, גם כתבת על זה בעבר. אתה נמלי כתבת משהו על סולידריות ומדיניות כלכלית. נכון. לכן שוב, אתה איש לשאול אותו את השאלה הזאת. ועסקת בסוציאליזם גם דרך מרקס, אולי גם דרך הס ודרך ארלוזורוב שכתבת עליו. ומצד שני, אתה מכיר בכלכלת השוק הזאת. תראה, יש בתהליכים היסטוריים, סוציאליים וכלכליים, יש מטוטלת. אחרי מלחמת העולם השנייה, וגם בישראל, הנורמה המקובלת הייתה מדינת רווחה, מדינת סעד, סוציאל דמוקרטית, ורדרדה, לא אדומה קיצונית, אבל ורדרדה. כך היה גם בארצות הברית, כך היה גם במערב אירופה. בין השאר משום שהלקחים שנלמדו מכלכלת שוק לא חברתית לפני מלחמת העולם השנייה, שהביאה לעליית הפשיזם וכיוצא בזה. בשנות ה-90 בארצות הברית, בשנות ה-80 וה-90 בארצות הברית, כתוצאה ממדיניות של תאצ'ר ורייגן, אסכולות שיקגו בכלכלה, מילטון פרידמן, המטוטלת זזה לכיוון של הפרטה קיצונית. חלק מהמשבר היום שישנו בכלכלה... אלינו הגיע משיקגו פטנקין, ו... וזה השפיע כמובן גם... ונערי פטנקין ניהלו את הכלכלה הישראלית אחר כך. זה השפיע בוודאי גם עלינו,
אבל המשבר הפיננסי הבינלאומי היום הוא תוצאה של כלכלת השוק הפרועה הזאת, ונדמה לי שהמטוטלת חוזרת קצת, הייתי אומר, שמאלה, קצת יותר למרכז. והיא לא נבהלת המטוטלת הזאת כשהיא פונה שמאלה ממה שקורה ביוון, למשל. אלה שרוצים לשמר את כלכלת השוק, כולל ביבי וכולל שר האוצר, אומרים, אז מה אתם רוצים, שנהיה יוון? אני רוצה להבחין בין רטוריקה, וברור שזה מה ששר האוצר יגיד. לא רק רטוריקה. לא רק רטוריקה, אבל עובדה. אם אני רוצה לנסות לקבוע איזה קו לאיזה כיוון הכלכלה הישראלית הולכת, היא לא תלך ליותר הפרטה. היא תלך אולי לריסון מסוים. אפילו העניין המורכב הזה של ועדת הריכוזיות שעלה בימים האחרונים, הוא שם מחסום מסוים. אני יודע אם הוא יעיל, וצריך יהיה לבחון אותו לפי מבחן התוצאה. אבל הוא בפעם הראשונה, במציאות הישראלית, יש מסגרת שמנסה לחסום את השליטה הבלתי מוגבלת למעשה של אלי הון בכלכלה הישראלית. כך שאם תהיה התפתחות בישראל, היא תהיה יותר לכיוון חסמים על כלכלת השוק. כולל סולידריות גדולה יותר. אני יודע, עובדי השביתה בעניין העובדים הלא מאורגנים בכל זאת הצליחה, אבל הצלחה, אתה יודע, חלקית. שוב פעם, זה חלקי, כן. אבל תראה, במשך העניין של מה שקרוי עובדי קבלן, העובדים הלא מאורגנים, זה דבר שצמח במשך 20 שנה, ומי שהיה צריך להיות מופקד על הנושא הזה, וזאת ההסתדרות, לא נלחמה למענם. עכשיו ההסתדרות, מכל מיני סיבות שהן פוליטיות ואולי אישיות, ואני רוצה להיכנס לזה, נכנסת לנושא הזה, והייתה שביתה. יש תוצאה מוסרית לאינטרס? למה לא? אני חושב שהדברים הטובים ביותר בעולם קורים בין השאר בגלל אינטרסים, כי אם אתה ברק עם הכוונות הטובות, אתה לעתים נשאר עם הכוונות הטובות. הדרך המושכלת של פוליטיקה מוסרית היא לדעת לשלב עקרונות נורמטיביים עם אינטרסים, ונדמה לי שזה מה שקורה. העובדה שההסתדרות בפעם הראשונה נכנסה לשביתה לא בשביל סקטור חזק יחסית, אלא דווקא בשביל סקטור חלש שאפילו לא מאורגן בהסתדרות, זה לא היה. ואולי כתוצאה מזה, אני ראיתי את הכתבות בכמה עיתונים אחרי השביתה האחרונה, הוא, מה לא השיגו, לא כל עובדי הקבלן יתקבלו לעבודה סדירה? בוודאי לא, אבל זה הולך לכיוון הזה. אני חושב שיש היום ריסון רציני מאוד ומודעות עד כמה הנושא של עובדי קבלן הוא פגום, ומבחינה מוסרית ואנושית זקוק לתיקון, ויהיו תיקונים, לא באופן אידיאלי, אבל בכל זאת באופן ריאלי. הזכרנו את יוון, אז מעניין לעניין באותו עניין, מה, אירופה תחזיק מעמד? היורו יחזיק מעמד? השוק המשותף הזה יחזיק מעמד? אני לא יודע כמו שאף אחד לא יודע. אתה היית ראש מרכז אירופה, את מי אני אשאל? זה התחלת התשובה שלי, לא סוף התשובה שלי. תראה, מה שקרה באירופה הוא גם כן תהליך שיש בו מטוטלת. במשך קרוב ל-20 שנה, האיחוד האירופי צבר תאוצה. והוא צבר תאוצה לא בגלל שהייתה דרישה עממית לאיחוד אירופה, ולהסרת הגבולות ולכלכלה משותפת, ואולי גם להכרעות פוליטיות משותפות, אלא משום שהאליטות הפוליטיות, מה שנקרא הביורוקרטיה של בריסל, דחפה ליותר ויותר אינטגרציה. אבל מתברר שזה לא היה בדיוק דבר שהמקובל, או אפילו ידוע, בשכבות רחבות. לא היו הפגנות למען איחוד אירופה בשום מקום באירופה. עכשיו, כשמתברר שיש בעיות עם הנושא הזה, אז מתחילים לחשוב שנית. אז מצד אחד יש לך תוצאה כמו יוון. זה כמו השלום הקר במצרים? השלטון ידע, אבל העם... יכול מאוד להיות. לא השתתף? אפילו, עובדה, בדיונים אקדמיים בשנים האחרונות, מצאת באירופה הרבה מאוד דיונים בנושא, שאיחוד אירופה הוא דבר שהוא רחוק מן האזרחים. הוא דבר בירוקרטי. תראה, גם עלה, גם היה יוקר החיים עלה, היורו היה יותר גבוה מהדרחמה בהרבה, מה לעשות? עכשיו, אם אתה לוקח את עניין יוון, שבו הרי התחלנו בנושא הזה, אני אינני יודע אם הפתרון שנמצא בימים האחרונים יחזיק מעמד. אבל לאחר חודשים... לא רק אתה לא יודע, אפילו ראשי הכלכלה של אירופה לא יודעים. על אחת כמה וכמה. ולכן, אם אתה יכול לראות, שאם בחצי השנה האחרונה, נדמה היה של המדינות החזקות באירופה, בייחוד לגרמניה ומידה מסוימת, לאנגליה ולצרפת, אין מידה גדולה מאוד של סולידריות עם יוון,
ואפילו נשמעו דברים לא יפים על הדרומים. זה מעליב את היוונים עוד יותר מעצם ההורדה בפנסיות שלהם. נכון, נכון. ואמרו, היוונים האלה, שהיוונים התיכונים, הבזבזנים, ואנחנו הנורדים, הפרוטסטנטים, שיודעים לעבוד קשה, מתברר שבסופו של דבר נמצא לפחות מבחינה מסגרתית פתרון שיש בו סולידריות אירופית. וזה לא התחיל ככה. ושוב פעם, יש פה אינטרס. הסיבה שגרמניה נרתמה לעזור ליוון, זה לא משום שהגרמנים אוהבים את היוונים ואת הבזבזנות שלהם, אלא משום שאם יוון הייתה נכשלת מבחינה כלכלית, כמה בנקים גרמנים היו נפגעים משום שהם היו אלה שהניקו את האשראי ליוון. אז שוב פעם, האינטרס האנוכי של בנקים מביא בכל זאת לאיזו סולידריות אירופית. כך שזה מבחן מסוים שאירופה עוברת אותו לא בהצלחה מזהירה, אבל לאחר מה שנדמה היה בחצי השנה האחרונה כמשבר עמוק, נדמה לי שתקנו אולי טלאים, אולי לא הכל יעבוד כמו שמתכננים אותו, אבל זה היה מבחן רציני מאוד שעד עכשיו עושה רושם שהסולידריות האירופית במידה מסוימת עובדת. אני לא יכול שלום אבינרי לא לעבור מיד לנושא שמאדריד אותנו היום בכל זאת יותר מכמעט אני מניח כל נושא אחר, וזה איראן ומה ישראל, האם האיומים הישראליים הם רציניים, האם זה רק ברינקמנשיפ, האם זה רק הבאה של אמריקה והעולם להבנה שאנחנו רציניים, אבל מתוך תקווה שלנו שהם יעשו את המלאכה, או שהסנקציות בכל זאת יפעלו. סנקציות בהיסטוריה לא כך פעלו. מה אתה אומר? אני כאן קצת במצוקה. כי אני... גם אני. טוב, אולי אני קצת יותר. בתוך עמי אני יושב, אני יודע שיש כאן בין 6-7 מיליון ישראלים שיודעים בדיוק מה איראנים עושים, שיודעים בדיוק כל שלב בהשארת אורניום מ-20% ל-80%, יודעים מה זה סרקסות, כמו שזה נקרא עכשיו בעברית, צנטריפוגות. אני לא יודע. ואחת הסיבות שאני לא יודע היא שכאשר הייתי מנכ״ל משרד החוץ בשנים רחוקות, ידעתי קצת על עבודתה של הוועדה לאנרגיה אטומית, ואז גיליתי עד כמה אני לא יודע, ועכשיו אני בטוח שהיום לאחר עשרות שנים אני יודע עוד פחות ממה שלא ידעתי אז, וזה מזכיר לי את דבריו של דונלד רמספלד, שהוא לא פילוסוף גדול, שר ההגנה האמריקאי לשעבר, ולא הצלחה גדולה כשר ההגנה, אבל בכל זאת אמר משפט מאוד עמוק, כשהוא אמר, יש דברים שאנחנו יודעים שאנחנו יודעים, יש דברים שאנחנו יודעים שאנחנו לא יודעים, יש דברים שאנחנו לא יודעים שאנחנו לא יודעים. זה לגבי האנרגיה האטומית הישראלית הפוטנציאלית, אבל מה, פה דיברתי על איראן. קל וחומר, אני לא יודע מה האיראנים עושים. אני קורא את העיתונים, אני מתאר לעצמי שיש פה הרבה הסברה ותעמולה מכל הצדדים. אם אני יכול להיכנס לא לפרטים שאני לא יודע, אבל לשיקולים. ואני חושב שהמערכת הפוליטית הישראלית, עם כל ביקורת שיש לנו עליה, ועל האישים שעומדים בראשה, אני חושב שבסופו של דבר היא אחראית. למה אני אומר אחראית? מה שישראל לא תעשה, ואני לא יודע מה היא תעשה, ואני לא יודע מה היא צריכה לעשות, כי אני לא יודע את העובדות. אני לא יודע את העובדות. היא צריכה לקחת בחשבון את העובדה שאסור שמחיר הפעולה שלנו יהיה נתק עם המעצמה הגדולה והחשובה והידידותית ביותר לישראל, ארצות הברית. אחד הדברים שנדמה לי שאפשר ללמוד מבן גוריון היה, שבן גוריון הבין שבכל סיטואציה משברית, בייחוד בסיטואציה של מלחמה או ספק מלחמה או חשש מלחמה, לישראל צריכה להיות יתד באחת המעצמות. אם זה צרפת ב-56, ואם זה מדינות אחרות. ראיינתי עכשיו לפני שבועיים שלושה את מורה לברון, שנכח בכל השיחות עם הצרפתים והבריטים, עם משה דיין ובן גוריון, וזה מה שהנחה את בן גוריון. וזאת הייתה החלטה. שנום היה מלא חשד כלפי הצרפתים, בעיקר כלפי האנגלים. בוודאי. כן. אבל השיקול הוא לא אם אתה אוהב את בני הברית שלך או לא, אלא אם יש לך. אנחנו מבצע קדש כמובן, אם לא הזכרתי קודם. עכשיו? כמובן דיברתי על מבצע קדש. מבצע קדש, 56. וב-67 היו דברים דומים. מה שאנחנו קוראים היום תקופת ההמתנה ב-67, בין השאר היא נבעה גם מאובדן עשתונות, אבל היא נבעה גם ביסודו של דבר מערכה מושכלת שאסור לצאת למלחמה, מבלי שיש לך איזושהי תמיכה מארצות הברית. ולכן העניין הזה ש... להיות בטוח שמחיר הפעולה שלנו איננו קרע
עם המעצמה הגדולה והחשובה ביותר והידידותית לנו, אני חושב שזהו דבר אחראי, ואני חושב שבסופו של דבר בראש מדינת ישראל, עם כל הביקורת שיש לנו על האישים ועל פעולתם, יש מידה מאוד גדולה של אחריות, ואני חושב שזה ינחה אותם בבוא יום פקודה. טוב, זו תשובה הרבה יותר ברורה ממה שטענת שאתה יודע להגיד. אמרתי שאני לא יודע... תשובה ברורה לגמרי. התשובה היא, אני חושב, לגבי הקריטריונים של הפעולה שלנו, אותה צריך ליישם על המציאות האיראנית והגרעינית שעליה אני לא יודע. כן. האביב הערבי שכבר הזכרת אותו, תשמע, אני שמחתי כמו אנשים רבים שארצות הברית ורוב העולם בעצם, חוץ מרוסיה וסין, חשבו שצריך לגשת גישה שיש בצד ערכי. גם אם יש פחדים, גם אם עניין הפונדמנטליזם האסלאמי לא היה הפתעה מוחלטת, אף כי הוא היה הפתעה מסוימת, כי ההיקף היה הפתעה גדולה. וגם אם זה עורר פחדים וחששות שהתגשמו לגודל הצער כבר במידה לא מבוטלת, עדיין צריך היה ללכת עם הטוב, ולא עם הדיקטטורות וככה. ואם זה, האביב הזה הוא אביב סתווי מאוד. אני חושב שכולנו חיינו כאן קצת באשליה שמה שאנחנו רואים ב-CNN או באל-ג'זירה זאת המציאות כולה. אנחנו ראינו וכולנו התפעלנו והתפעמנו מאלפים, עשרות אלפים, בייחוד במצרים, של בחורים ובחורות מצרים, צעירים, משכילים, דוברי אנגלית, שיודעים להשתמש בפייסבוק וטוויטר, וזה היה גם מכשיר למוביליזציה של המונים, ושכחנו ש... הרצל שלך, אתה לא נמי הזכרת את זה באיזה מקום, שהרצל פגש... ערבים שעם עיניים נבונות אז בשנים ההם. ושהעתיד הוא החברה האלה, וגם מה שהאימפריאליזם הבריטי מנחיל פה באזור יביא בסוף לעצמאות דמוקרטית. בדיוק. אבל בלי כרגע להיכנס להרצל, אלא לחזור למציאות שלנו, והרצל יש לזה קשר לנושא הזה, לא כל המצרים היו בכיכר תחריר. אם היו בכיכר תחריר אולי 500,000 איש, בשיא הפעילות, במצרים יש 82 מיליון תושבים, שלמחצית... רובם אסלאמיסטים. ראשית כל, לרובם... בשתי דרגות. ראשית כל, לרובם אין חשמל. לא רק שאין להם טוויטר ופייסבוק, אין להם חשמל ואין להם מים. ואותם לא ראינו בפייסבוק. אז כאשר אתה נותן להמון המצרי, לאוכלוסייה המצרית, לדמוס המצרי, את זכות ההכרעה, אז לא החבר'ה הנחמדים מכיכר תחריר יכריעו, הם יקבלו 5-4% מה שהם קיבלו, אלא ההמונים, המסות הגדולות, ונדמה לי שאפשר ללמוד משהו על החברות הערביות, ולא רק על החברות הערביות. בחברות מוסלמיות, כמו באיראן, בטורקיה, וגם במצרים, ואפילו בסוריה, היו במשך עשרות שנים משטרים חילוניים. חילוניים די מיליטנטיים ודי עריצים. הוואפד גם. הוואפד. הדמוקרטיה. כן, יחסית, אבל, כן יחסית. אבל אני מתכוון למובארק. בעיקר מובארק. מובארק, כן. מובארק. אטאטורק, השח. כל אחד מהגורמים האלה רצה להביא מודרניזציה לארצו, ולהביא גם לחילוניות. וכפו את החילוניות על אוכלוסיות חילוניות, בדרך כלל לא מדי משכילות ולא יותר מדי חילוניות. ומתברר שחילוניות כפויה, כשהיא באה מלמעלה, בין אם זה באה מן השח או מאטאטורק או ממובארק או אפילו מהחילוני אסד, הוא חילוני במציאות הסורית. סוריה יחסית מדינה חילונית. לא ספק מדינה חילונית. גם בשכבות העממיות יותר. זה אנחנו נראה אחרי שאסד ילך. אחרי שאסד ילך. זה מה שמומחים אומרים לי, כן. אני מתברר שחילוניות כפויה, סקולריזציה כפויה, בסופו של דבר מתפרקת. כי אתה יכול לקיים את החילוניות הזאת רק בדרך עריצה. וזה דבר שהוא נגד הפוליטיקל קורקטנס שלנו ונגד האמונה שלנו. משום שאנחנו רגילים למה שאירע במערב, ששם החילוניות צמחה מלמטה. והיא הלכה יחד עם דמוקרטיזציה וליברליזציה, ולכן כשאתה אומר חילוניות במערב, זה גם דור ההשכלה. אז מה המסקנה מזה? והמסקנה מזה שהאופציה במצרים לא בין עריצות לבין דמוקרטיה, אלא האופציה במצרים היא בין העריצות החילונית של מובארק, לבין מה שעוד מחכה לנו במצרים, ואני לא יודע מה הוא יהיה, אבל הוא לא יהיה בדיוק דמוקרטיה לפי המודל הנורווגי, אפילו לא הישראלי. ואני...
להתנבא קשה, אבל אני לא אתפלא אם ניפגש בעוד חצי שנה או שנה, ומתברר שבמצרים ישנה קואליציה של שני הכוחות החברתיים החזקים ביותר במצרים. מצד אחד הצבא, שלמעשה שולט במצרים 60 שנה, והוא שולט גם בכלכלה המצרים. כן, זה מה שאתה מעריך, שהצבא ימשיך. הצבא ימשיך עם... הצבא עושה קולות שהוא לא רוצה. יש לו יחסי ציבור, הוא מוכרח לומר את זה. הוא אולי לא רוצה, אבל הם לא מוכנים לוותר על הפריבילגיות שיש לצבא. ולכן הכלכליות סיטור, בעיקר. כלכליות. כן. מעמד, סטטוס, ולכן אני לא מוצא מכלל אפשרות קואליציה בין הצבא לבין האחים המוסלמים, שבהם הצבא ימשיך לנהל את המדיניות, יקבע יחל מדיניות חוץ, הוא ישלוט. כולל השלום עם ישראל. אני מניח כולל השלום עם ישראל, בגלל שזה האינטרסים המצרים הבורים, ויחד עם זאת, האחים המוסלמים יקבלו את משרד החינוך, את משרד הרווחה, אולי גם את משרד האוצר, אבל בלי פיקוח על, על התקציב הצבאי. זאת קואליציה מאוד סבירה, שהיא מבטאת את הכוחות הרציניים בחברה המצרית. וזה נראה לך טוב יותר ממה שהיה. בסך הכל, אם כך המהפכה בחלקה לא הצליחה, לא נורא. לא נורא. העולם לא נעשה גרוע יותר. העולם לא נעשה יותר מדי גרוע, הוא נעשה קצת יותר טוב, אבל יש בזה בעיות. כלומר, כדאי לרדת מן האשליה שאפשר לעבור ממשטר של עריצות למשטר של דמוקרטיה פלורליסטית, ליברלית, תוך שנה, שנתיים. גם בצרפת ובריטניה זה לקח עשרות רבות של שנים, אם לא יותר. כלומר, זה גם עניין של גיל לאומי, זה כמי ש... הקרבה שמדע המדינה להיסטוריה הרי היא מוכרת, ותמיד היו גם שיחות, אני למדתי היסטוריה, כשאתה למדת עוד לפניי, התחלת ללמוד מדע המדינה. למדנו יחד. למדנו יחד, כן. נו, ו... זה היסטורי, אבל לא... תראה לאן אתה הגעת ולאן אני בלימודים. הגענו בסדר. תראה, אני חושב שהעניין הוא לא היסטורי במובן הכרונולוגי, אלא השאלה היא... להתבונן על חברה קיימת. אתה מסתכל על מה שקרה במזרח אירופה אחרי 1990. כולם היו מדינות קומוניסטיות עם קצת הבחנות. אתה היית הרי גם נשלחת על ידי האום, או מי זה היה? חס וחלילה לא. מי שלח אותך? ה-NDI, National Democratic Institute, גוף אמריקאי שעוסק בדמוקרטיזציה. היית אמור לבדוק אם הבחירות מתנהלות בארצות מזרח אירופה. פחות או יותר, בסדר. בחלק גדול מהם. היית אז, והאם זה מתנהל בסדר? בהרבה. צ'כיה ועוד כמה. הונגריה, הונגריה בינתיים נעשתה פשיסטית. הונגריה יש בעיה. העניין הוא לא פשוט, אבל אתה מסתכל היום ואתה רואה שאם ב-1990 גם רוסיה וגם פולין וגם צ'כיה וגם הונגריה היו כולם מדינות עם משטר דומה, חד מפלגתי, שליטה של המפלגה, הממשלה, באמצעי ייצור וכמובן גם בחינוך ותעמולה. היום אתה רואה שפולין זה סיפור אחד ורוסיה זה סיפור אחר וצ'כיה זה סיפור אחר. מדוע? משום שבחברות כמו פולין וצ'כיה לפני עליית הקומוניזם היו או מסורות דמוקרטיות פלורליסטיות. בצ'כיה הייתה צ'כוסלובקיה ממש דמוקרטיה, בפולין צ'כיה הרבה יותר משה פולניה, בפולין בכל זאת הייתה מסורת פילסופסקי, אני יודע, הייתה כן. מסורת של נציגות פרלמנטרית, אמנם אריסטוקרטית, אבל נציגות. כן. זאת לא הייתה חברה עריצה. ברוסיה, לפני הקומוניזם, הייתה רק עריצות. ולכן זה לא מקרה שכשהרוסים מסתכלים להיסטוריה שלהם, על מה הם הסתכלו? בחדרו של פוטין יש תמונה של פטר איך הגדול. איך אתה רואה היום את רוסיה של פוטין? רוסיה של פוטין היא רוסיה. דהיינו, בהיעדר חברה אזרחית, בהיעדר של מסורת של פלורליזם וסובלנות. אתה מוצא שכדי להחזיק יחד את רוסיה, ופוטין קיבל רוסיה מילצין כמעט מפורקת כמדינה, הדרך היחידה להחזיק אותה יחד זה להחזיק אותה קצת בצורה עריצה. זה לא בא להצדיק את הדברים האלה, אבל האלטרנטיבה ברוסיה בימי ילצין לא הייתה דמוקרטיה, אלא הייתה שחיתות, אם אפשר לומר, פלורליסטית. במידה מסוימת אתה מצדיק את זה, כשם שיש אנשים שמצדיקים את המשטר בסין. סין רוב שנותיה, רוב ההיסטוריה שלה, לא הייתה מאוחדת. היא גדולה מכדי להיות מאוחדת. היו מלחמות אין קץ שם. נו, עכשיו סין מאוחדת וגם מצליחה מאוד כלכלית. אז מה, אז יש הצדקה במצב כזה לדיקטטורה? הבעיה איננה הצדקה. תראה, צרפת לא הפכה להיות לצרפת רפובליקנית בלי 200 שנה של מלוכה אבסולוטיסטית שהפכה את צרפת. כלומר זה כן גיל לאומי. אלה הם תהליכים. זה צריך להיות ציר זמן. כן, זה ציר זמן. השאלה היא, וכאן אני לא יודע את התשובה,
האם פירוש הדבר שרוסיה בעוד 100 שנה או 50 שנה תהיה דמוקרטית או לא? יכול להיות שלא. ההנחה שכל חברה בעולם הולכת לקראת דמוקרטיה בשביל שאלה מערכים שלך בשביל... אז זה בגנים. בבקשה? זה בגנים של הרוסים. לא, חלילה לא בגנים. כשאני קורא את גוגול, אתה יודע, ודוסטויבסקי, עכשיו קראתי בחדש בגלל נילי מירסקי, את האחים קרמזוב, נפלא, גם דיברתי איתה כאן. נו, תשמע, יוצא שעוד הרבה לפני הקומוניסטים, הם כבר היו מושחתים והצעילים, כן? זה לא מקרה שדמוקרטיה צמחה בחברות מסוימות. היא צמחה בחברות באירופה המערבית פלוס. והיא לא צמחה במקומות אחרים. יכול מאוד להיות שהמדינות האלה, בהתפתחותן הכלכלית והחברתית, יגיעו בסופו של דבר לדמוקרטיה. אבל לחשוב שיש איזה דטרמיניזם, כמו שהדטרמיניזם של מרקס היה מוטעה, עובדה, זה לא קרתה מהפכה פרולטרית. גם הדטרמיניזם של פוקויאמה, שאחרי התפרקות ברית המועצות, דיבר עד סוף ההיסטוריה, יש עכשיו רק אופציה אחת, והיא דמוקרטית וקפיטליסטית, לא מוכרח להיות. דטרמיניזם יש בו גם צד לא מוסרי מהבחינה הזאת. זה נכון. כי הוא לא מאפשר שפיל לטבע, לטוב שבנו. ולאוטונומיה האנושית. הדטרמיניזם מניח שבני האדם הם כלי משחק באיזה כוחות, בידי כוחות, שמעבר לשליטתנו. אני גזעני ככה זה. אני לאומן ככה זה. ואם אתה מאמין באוטונומיה האנושית, אז אנשים מסוגלים לקבל גם החלטות שאתה ואני אולי לא אוהבים אותם, אבל הם בכל זאת מבטאים את הרצון שלהם. כשאתה מדבר היום עם אנשים ברוסיה, אז הם יודעים שיש היום יחסית יציבות כלכלית, ומצבם של, לא הייתי אומר רוב, אבל של חלק גדול מהרוסים היום, יותר טוב מאשר היה בימי ילצין, ובוודאי יותר טוב מאשר היה באחרית ימיו של המשטר הקומוניסטי. אז אין שם חירות? אז אתה מקבל את ההכרעה, אולי מותר לוותר קצת על חירות, ושיהיה לך אוכל ולא תצטרך לעמוד בפני מדפים ריקים. זאת בחירה אנושית קשה מאוד, ואני לא ממליץ עליה, אבל היא בחירה אנושית. ומה אתה אומר, פרופסור אבינרי, על הבחירה בין אי-קיום של שיחות עם הפלסטינאים לקיום שיחות, כאשר, תשמע, מי שמתנגד לשיחות, או מי שלא מאמין שיצא מהם משהו, מה הוא אומר? הוא אומר מצד אחד, האביב הערבי יצר מצב שבו אין לנו היום פריפריה שהייתה בתקופת ההצעה הסעודית, וכאשר המדינות ערב היו אולי שותפות. ובית, בינתיים יש ייחוד, יש הסכמה בין הפתח לבין החמאס. זה הפתח בצידו אומר, אנחנו תמיד ניהלנו את השיחות בלי החמאס. והחמאס מסכים שנמשיך לנהל אותם בלי החמאס. מה אתה אומר על כל זה? שנדמה לי שיש דברים שהם קצת יותר עמוקים מהדברים האלה, ולכן יש לנו בעיה בשיחות. תראה, בממשלה הקודמת, ממשלתו של אהוד אולמרט, ציפי לבני, אהוד ברק, כשאהוד ברק היה עוד ראש מפלגת העבודה, התנהלו מגעים ושיחות במשך כמעט שנתיים עם אבו מאזן. כאשר אני מניח שביושר הממשלה של אהוד אולמרט, לבני וברק, כמו גם אבו מאזן, היו מחויבים לפתרון שתי מדינות לשני עמים. זה לא קרה. וזה לא קרה. היה זה גם אינטרס שלהם, כי אם הם היו מצליחים, אני מניח שההיסטוריה הפוליטית של האישים האלה, בוודאי בצד הישראלי, הייתה אולי אחרת. מדוע? משום שמתוך מה שאני יודע, ושוב אני לא יודע את הכל, אבל אנחנו, בתוך עמנו אנחנו יושבים, כשהגיעו לדון בפרטים, כגון גבולות ומתנחלים, ירושלים, פליטים, מה פירוש ביטחון, מתברר שהפערים גם בין העמדה הישראלית המתונה ביותר, והעמדה הפלסטינאית המתונה יחסית, הם עדיין גדולים מדי. ולחשוב שהממשלה הנוכחית, גם אם תגיע לשיחות, ואני בעד שיחות, וחשוב שיהיו שיחות, אבל לחשוב שהממשלה הנוכחית תגיע לשיחות עם אבו מאזן, ונתעלם כרגע מחמאס, אבו מאזן נטו, שאפשר יהיה להגיע למצב שבו הממשלה של נתניהו תציע לפלסטינאים יותר ממה שאולמרט הציע, או שהפלסטינאים יסכימו לקבל מנתניהו פחות ממה שהם כבר סרבו לקבל לאולמרט. הפערים הם הרבה יותר עמוקים. וזה מעל ומעבר ל... מה המסקנה מזה? המסקנה שאנחנו צריכים לשנות את הפרדיגמה. ללכת להסכם חלקי? ללכת להסכם, בדיוק ככה. ללכת להסכמים חלקיים, להבין שאם הסכם... מה יצא מהסכם חלקי?
ראשית כל שאתה מתקדם. נותנים ולא מקבלים בסופו של דבר. הסכם חלקי. דוחים את הקץ. לא בהכרח. אם אתה לוקח דוגמאות ממדינות או מחברות שנמצאות במצב קצת דומה, כפריסין או קוסובו או בוסניה או קשמיר, שכל המרכיבים של הסכסוך שלנו ישנם שם, טריטוריה, נרטיבים, היבט דתי, גירושים, פליטים, טרור וכיוצא בזה, באף אחד מהם אין היום הסכם ואין סיכוי להסכם, אבל יש מודלים שמורידים את רמת המתיחות. וזה לא צריך להיות אליבי, יש כאלה, ואני חושב שזה ראש הממשלה, כאשר הוא מדבר על כך שאנחנו צריכים מקודם שלום כלכלי ולא שלום פוליטי. יש כבר הסכמים חלקיים מוגבלים. ואפשר להרחיב אותם. תראה, עובדה היא שהיום שיתוף הפעולה הביטחוני בין צהל לבין גורמי הביטחון הפלסטיניים. נכון, הצלחה לא קטנה. נכון. מה שמעיד שגם בהיעדר פתרון סופי, פתרון סופי אסור להגיד, פתרון כולל, אפשר למתן את גובה הלהבות. זה מחייב גם ויתורים רציניים מבחינה ישראלית. לדעתי זה מחייב גם ריסון, אם לא סיום מוחלט, של בנייה נוספת בהתנחלויות, כי זהו הדבר שבשביל הפלסטינאים, ואני מבין אותם, מהווה את העדות לכך שישראל רוצה להמשיך לשלוט בשלחים, ואנחנו צריכים לעשות משהו בנושא הזה, לא משום שאובמה דורש את זה, אלא משום שזה באינטרס הישראלי. כך שהאלטרנטיבה איננה בין מלחמה או אינטיפאדה לבין שלום, יש גם דרכי ביניים, ונדמה לי שצריך לעשות את הסוויץ' הזה בפרדיגמה שאנחנו חושבים עליה. כמי שעסוק ככה גם בתודות, ברעיונות הציוניים, בספר נפרד, אני חושב, עסקת בזה, וכמובן בהס ובארלוזורוב, כל הדברים הרבה דברים שלו, בהרצל, ועוד דברים שלא הזכרתי. אתה באופן טבעי האיש לשאול אותו לגבי מהות הציונות של היום, מהות היהדות החילונית של היום, מהות הישראליות של היום, נושאים שעוסקים בהם כל הזמן. אז אני שואל אותך את זה גם מהצד העקרוני, המהותי ביותר, אבל גם מהצד הפרקטי לגמרי. מה זה פרקטי? דבר פרקטי האחרון, פסק הדין של בית המשפט העליון בעניין בעניין חוק טל, שאיכשהו קשור לכל השאלות העקרוניות האלה. אז התייחס גם לזה וגם לזה. תראה, ציונות בסופו של דבר, פירושה של העם היהודי, היא הזכות להגדרה עצמית ולריבונות במדינתו. כדי להשיג את זה, הציונות ההיסטורית עשתה ויתור רציני מאוד, כאשר היא קיבלה את החלטת החלוקה. כאשר זה היה ברור שהדרך להשיג הגדרה עצמית, עצמאות, ריבונות, מוכרת במשפט העמים, כמו שכתוב בתוכנית קונגרס באזל מ-1897, הוא לוותר על חלקים של מה שאנחנו חושבים שזה ארץ ישראל והיא שלנו. יש מחיר לדבר הזה. היא גם הגיעה למסקנה, הציונות, שככל שהיא תנועה פוליטית וחילונית, היא צריכה להתחשב בעובדה שיש מיעוט יהודי דתי, שאתה רוצה להתחשב בו, ולכן ההסדרים ביישוב היהודי וככה במדינת ישראל, סטטוס קוו, שמירה על השבת, כשרות במוסדות ציבוריים. הדברים האלה בשנים האחרונות קצת התערערו, בין השאר משום שהמאזן הדמוגרפי הפנימי בציבור היהודי השתנה. מספרם של הדתיים החרדים גדל. כן, צריך גם להזכיר את הסקר, 80% מאמינים באלוהים. על הסקר, יוסף בורג אמר פעם, מדבר שקר, מדבר סקר תרחק. תראה, אם מצלצלים למישהו בשבע בערב, הוא באמצע ארוחת ערב עם ילדים שלו, אתה מאמין באלוהים או לא? אדם לא חשב על הדבר הזה. למה לא להגיד שהוא לא מאמין? אולי יש אלוהים. אני לא יודע. אשתו שומע, את הילדים שומעים, הבעל שומע, החותן שומע, הסבא שומע. אם היו שואלים אותי, בטלפון, אתה מאמין באלוהים, אתה אומר, תגיד לי מה זה אלוהים, ואחר כך אני אגיד לך אם אני מאמין בו או לא. ואני יודע שאלה שאוכלים את הסקרים לא בדיוק חשבו על השאלות האלה, שהן שאלות רציניות מאוד, ואי אפשר להשיב עליהן ככה. אז אגב, בארצות הברית, אחוז המאמינים באלוהים הוא למעלה מ-85. טוב, בארצות הברית אנחנו רואים עכשיו את המלחמה בין המועמדים הרפובליקאים, על ענייני דת מידה רבה מאוד. נכון, נכון, אפשר להיות חברה דמוקרטית, בארצות הברית היא חברה חילונית, ומי שרוצה לומר היא חסרת אלוה, אין לה אלוהים בהרבה מאוד היבטים, אבל אנשים מאמינים באלוהים. אז תראה, מה שהשתנה בארץ, ואני מניח שסקר דומה... הייתי בוונציה,
בביאנלה, ושם הביטן האמריקאי עושה כנסייה שצומחים מן הדולרים. קופצים דולרים כל הזמן. הרי כתוב על הדולר האמריקאי. כל פעם יש מוזיקה, כן, דתית. על הדולר האמריקאי כתוב In God We Trust. In God We Trust, הכוונה על הדולר. על הדולר, אם היה כתוב על השקל, חס וחלילה, אנחנו תיאוקרטיה ואיראן וכל מיני דברים כאלה. אז מזה אני לא מזדעזע. מה שכן מטריד אותי הוא שהאיזון העדין הזה, בין שעליה, שפרופסור לייבוביץ, שאני בדרך כלל לא מצטט אותו, אמר עליה פעם שמדינת ישראל היא מדינה חילונית הידועה בציבור כדתית. הוא דרש את זה לגנאי, אני דורש את זה לשבח. זה יכולת לחיות עם סתירות. האיזון העדין הזה קצת השתנה בגלל שיש לך ציבור דתי הרבה יותר מיליטנטי, ומבחינה מספרית הרבה יותר גדול, כאשר חלק גדול מהעולים מארצות המזרח הם לא דתיים במובן אשכנזי הפנאטי, אבל הם מסורתיים. אז מה יהדות ישראל היום וישראליות, יהדות חילונית, כל הפרובלמטיקה, אני לוחץ עליך כי אני רואה, מסתכל על השעון גם. הישראליות פירושו של דבר לדעת, כמו שעמוס עוז אמר על הציונות, שהציונות היא לא שם פרטי, אלא שם משפחה. שביהדיות או בישראליות יש הרבה מאוד בתים. ויש בית חרדי, ויש בית דתי, ויש בית מסורתי, ויש בית חילוני, ויש בית אתאיסטי מיליטנטי. והבעיה אם אתה יכול ליצור מתוך כל זה סולידריות שמבוססת על המחנה המשותף. בדרך כלל הצלחנו. וחוק טל. וחוק טל, ולא רק משום שהוא נפסל עכשיו על ידי בית המשפט העליון, גם הממשלה מכירה בכך שהוא צריך היום תיקון, ואין לי שום ספק שמה שיצא, עם המטבח המורכב הזה של החקיקה הישראלית, יהיה משהו שיבטא יותר סולידריות ויטיל על הציבור החרדי יותר אחריות ממה שמוכל לשאת עליו היום. בלי משבר קואליציוני, אני חושב. טוב, יש לך עוד כמה עשרות שאלות מהותיות, לא פחות מהשאלה, שאלות מהותיות ששאלתי אותך. מה שלומך בימים אלה? אדם שהיה, הקדיש הרבה שעות גם ללמד, מזה אתה פתור חלקית לפחות או לגמרי. תראה, אני פטור, אבל אני מלמד, כמו שרבים מחבריי שיצאו לגמלאות באוניברסיטאות, אני מלמד קורס אחד, סמסטר אחד, במה שנקרא בהתנדבות, כי הכללים והכללים בסדר. מה בעיקר אתה עושה ורוצה לעשות? אני כותב, אני קשור מה? כותב כמה דברים שקשורים לתולדות הציונות, או כמו שאתה יודע, פרסמתי לפני כמה זמן ספר על הרצל, הוא עכשיו עומד לצאת במהדורה אנגלית, שהיא הרבה יותר מורכבת, כי היא מכוונת לציבור לא יהודי ולא ישראלי. זה מעניין אותם, כן. תראה, יש כמה מיליונים כאלה בעולם, אז אני מקווה שיעניין כמה עשרות אלפים. אני חושב שזה גם יעניין סוג מסוים של יהודים בחוץ לארץ, שנמצאים קצת במבוכה, משום שציונות זה לא רק התנחלות. תכתוב משהו אישי? בבקשה? תכתוב גם משהו אישי? שמע, אתה, קרה לך דבר או שניים בחייך? קרו, יכול מאוד להיות, אבל עוד לא החלטתי. בגוף ראשון יחיד, כן? בגוף ראשון יחיד עוד לא החלטתי. זאת אפשרות. אפשרות תמיד קיימת. ותאמר שם את האמת, גם על חבריך ועל... ככה זה יהיה דבר הנה עכשיו, הנה עכשיו אתה... זאת הסיבה שלא כתבת עד עכשיו? זאת אחת הבעיה. כשאתה כותב בגוף ראשון יחיד, אתה לא כותב רק על עצמך. אתה כותב גם על חבריך וידידיך ושונאיך ואויביך ואוהביך. ואולי אדם יכול לכתוב ביושר על עצמו, אבל כשאתה לוקח בחשבון את כל האחרים, שאחדים בחיים ואחדים כבר לא בחיים, יש שיקולים מאוד מאוד מורכבים. לכן יש לי תמיד ספקות במה ששייך לאוטוביוגרפיה. אני קורא אותה בדחילו ורחימו, ובביקורתיות עמוקה מאוד. שמע, אבל זה ממש תכונה טובה מאוד, לכתוב בספר ספרים בכלל, גם ספקות. Our middle name צריך להיות ספקות. ספקות is our middle name, זה נכון. פרופסור שלמה אבינרי, תודה רבה. תודה רבה לך. זה היה בין שישי לשבת, שיחה בשניים בין יצחק לבני לפרופסור שלמה אבינרי. ערכה שוש שוסטר, ביצוע טכני יוסי קרדי. אפשר להאזין לתוכנית גם באינטרנט www.iba.org.il.
רשת ב', חדשות חצות ועוד שתי דקות. אחר כך שישי אישי עם מושיק תימור. אתם מוזמנים להאזין.